זה לא כלכליסט ולא בלוף. יש הבדל. יש הבדל, יש הבדל. רגע. חבר המועצה אביטל, קיבלתי תשובה. אדון גנדלמן, תקשיב. אדון גנדלמן, תקשיב. יש שאלות. יש פה מכרז. יש פה איזה ביקשו מהחברים להגיע דחוף מאוד למועצה. דרך אגב, אני רוצה לא... כן, לא להגיע. אתה לא יודע מה קורה פה קיבלו מיילים להגיע, זה חשוב להגיע. זה לא חשוב, לא זה העניין. העניין, דרך אגב, רק אני רוצה להודיע לך שאני גם לא קיבלתי הזמנה לישיבת המועצה היום. וגם דיברתי עם מימי היום, מה זה לא תקין? אפשר לבקר ישיבה על זה. אני דיברתי עם מימי היום, אז שלחה לי היום הזמנה. החוק אומר שחבר מועצה לא מקבל איתנו לבטל ישיבה. יכלתי לבטל את הישיבה, אבל אני לא רציתי לבטל ישיבה. אני רק בא מודיע לך שאני לא קיבלתי הזמנה לישיבה על פי החוק. ודבר שני, אני חושב, אם פה במועצת העיר מתנהל עכשיו דיון חשוב, רציני, על מכרז של יזם, משקיע, רוב היה, חשוב שישאלו שאלות, יקבלו תשובות, אל תהיה קצר רוח, אל תהיה עצבני. אז תן לאנשים לשאול, תן לאנשים לדבר, להגיד. חבר המועצה אביטל, אחד מתקיים דיון, נשאלו שאלות, אני רוצה לעדכן אותך, הדיון הזה יתנהל גם בהנהלה, נשאלו שאלות ותכתובות של מיילים בין חברי הנהלה. אתה רוצה שאני אענה? אוקיי. בין התכתבויות של בין חברי הנהלה, כאלה שנמצאים פה, כאלה שלא נמצאים פה. למה אלה לא נמצאים פה? לא יודע, למשל, נבצר מחבר המועצה אוהד מרחב להיות פה, אבל הוא שאל שאלות במיילים. למה הוא לא פה? למה בועז ביטון לא פה? הנה, אתה שאלה, תעלה. נשלחו צווי 8 להנהלה. אבל כן, אבל בבר אפללו, מר גנדלמן, בבר אפללו התקשר פה לחברי מועצה שהם חייבים להגיע. יש עוד שאלות? כן, יש לי שאלה. לנושא הזה. מדוע לנושא הזה בבר אפללו התקשר לחברי מועצה שהגיעו? מי זה בבר אפללו? אתה לא יודע מי זה בבר? יש לי 20 תמונות אצלך שהוא במטה. מה זה אתה לא יודע מי זה? אתה לא יודע מי זה בבר אפללו? הוא מנהל אותך. יש שאלות בבקשה, כן. חצוף, תאמין לי חצוף אתה. בבר אפללו. בבר אפללו מתקשר לנבחרי ציבור. אתה פחדן, אתה שקרן, אתה משקר תושבים, חברי מועצה, כן, אני. כן. אני מבקש להוציא את הבחור הזה. למה להוציא? מה זה להוציא? ישיבת מועצה? הוא לא יכול להוציא אותו. הוא לא יכול להוציא אותו. למה הוא לא יכול להוציא אותו? אז תעיר לו, הוא לא יכול להוציא אותו. נכון. למה? איפה דיבור חדש? איפה דיבור חדש? אני בקושי מכיר אותו. כן. מה זה אתה רוצה אנשים? למה אתה מפחד מאנשים? תגיד לי. למה אתה מפחד מאנשים? אתה פחדן אתה. אתה מבלב. לא. אתה לא יכול להוציא אותו, שולי. זה בניגוד לחוק, אתה לא יכול להוציא אותו. מה זה ישיבת מועצה? פתוחה לציבור. למה אתה... מה זה... מה יש לך להסתיר, מר גנדלמן? תתבייש. בוא נדבר על בבר אפללו. לא נשאר לך הרבה זמן. למה חצי שנה? לא נשאר לך הרבה זמן, תזכור מה אני אומר. אתה אומר את זה מהיום שאחרי. תשמע, תחנות הצדק פועלות לאט. תחזור לעניין... לא, אני מבקש. בבקשה, בוא תשאל. אני רוצה לשאול את מתניה, מכיוון שאני הייתי איתו בשיחות דרך המיילים ב-24 שעות האחרונות. ההמשך של יוציא דאות, תמיד דאות. ישיבת ההנהלה... אפללו פה מסתובב פה, הוא לא מכיר אותו. אתה מפריע לממלא מקום ראש לא, אבל למה אתה משקר? אתה לא מכיר את אפללו? לא, ממלא ראש... למה אתה משקר? אפללו מנהל משא ומתן עם חברי מועצה, עם מפלגות, בשמך, יושב, מעביר מיילים. יאללה, תאמין לי אתה, בואי נה, תקשיב, אני שקרן כמוך לא פגשתי בחיים. אתה חתיכת שקרן שלא ברא שטן. לא, אתה שקרן, אתה משקר תושבים, חברי מועצה. אתה אומר, אתה לא יודע מי זה אפללו? אתה נוסע איתו באוטו, אתה לא יודע מי זה? נו, ראית